הדבר עם הקרניים. ג'רפה זה אולמוס. הדבר שראיתי מקום. או! הופה! ראש הזוז! ראש, ראש. You see how they stop? The Pumba? Yeah. And they are looking. Again. Okay. ג'רפה. וואו, איזה תמונה תפסתי, אתם לא מאמינים. יש לך פיקוס אוטומטי, נכון? ג'ירפס are coming! כן, כדי שאתה זה בבת, you should move... רגע, רגע, רגע. Not now, but... We want the giraffes! Wait a sec, wait a sec. Wait! I want to say them hello. Wait a sec, hello. Jumbo. הם באות אלינו, יו, אני לא מאמינה. שלך עשר? תקשיבו. אוקיי, כשמיים את פיקו. אין דברים כאלה. יש פומבה מאחוריים רצה. יש מלא פומבה. הנה קטנצ'יק. איזה זכר. הלאה, תמיד שם. זה רני. וואי, זה רני. עשה. יש שם פומבה מאחורה. אל תפורי, מנסות לעמוד בקצר. מיק, תצלמי אותם במינימום זום, זום מינימלי. זום מינימלי. מה? Yeah, the baby. מיק, baby. אני מתעלמת, מוק, אני מתעלמת. באמת מתעלמת. זה חמוד. יואו. למה ג'ירפה עברה את הכביש? זה להגיע לצד השני. אוי, שמע את זה. Why did the giraffe crash?